וברכה. איזה אולם תפסת. משה לוי. יושבים שעות מחכים שמשיח יבוא, משיח איש מפתח, ידו בכל ויד כל בו ענן שמח, וירוחם ממצמץ בשפתם, יהודה מסתכל בשעון ומפלבל בעיניו. משרד בצפון ארצי אלי בעם יועץ, אחר הצהריים ובחוץ העולם מתרוצץ, לוחץ זמזם אומר תביא לנו קפה, משיח לא בא, משיח גם לא מתלווה. שתיקה כללית, חמישה אנשים מתוחים, הדלת נפתחת וירדנה כולה חיוכים, השחור ליהודה, התה לארציאלי הבן, ירדנה יוצר, עזרא לא מפסיק לאשר, הנה היא כיכן מתחלפת שעה בשעה, זקן ארציאלי יודע שהוא לא טעה, נוטף זהה הוא מרים לקולו על הבן, משיח לבא, משיח גם לא מטלפן. פעמון הכניסה מנסר את דבשת המזגן, מקפיץ את ירוחם לדלת, חותך בישן, ארציאלי הבן מסתכל על אביו מהצד, ובפתח מתגלה שוטר עם הכובע ביד. יהודה אומר מה שהוא בטח קרה, עונה לו ירוחם סתם לא שולחים משטרה, אומר השוטר הייתה תאונה ולכן משיח לא בא, משיח גם לא מתלפן. תאונה? למי? שואל ארציאלי הבן. תאונה למדינה, עונה השוטר המסכן, הבורסה נפלה, אנשים קופצים מהגג, וגם משיח קפץ והודיעו שהוא נהרג, הכל עפות בוחר עזרא דהן הקבלן, משיח בשמיים ואנחנו בלי הכסף כאן, וירדנה היפה ומלמל זה לא ייתכן שמשיח לא יבוא, מה? משיח גם לא יתלפן. דצמבר אמר, זעקו כותרות ביתו, שר האוצר נתן במבט ראיון, הצבור בטפטה, הצבור בשלם, מה שלמה בקלות, באותה קלות. אזרח קטן נאלץ לשלם בגדול. אני אותי מעניינת ירדנה הרבה יותר מהכל, הולך למילואים וסופר את הכסף שאין, ומשיח לבא, משיח גם לא מתלפן. לא לא לא, אולי אין, משיח גם לא מטלפן, דו דו דו, משיח לא בא, הוא לא בא, לא בא,
לא, לא, לא. כן, כן, משיח גם לא מטלפן.